שלום לכל תלמידי איזי ווי, אנחנו במועד קיץ 2020, פרק עמודי שני, שאלה 5. איזה מהאפשרויות הבאות לא תיתכן בנוגע למשולש שווה שוקיים? והתשובות, המשולש כהה זווית, המשולש ישר זווית, כל הזוויות המשולש חדות, או כל אחת מאפשרויות הנ"ל תיתכן. אז אומנם לא שמים לב, אבל מדובר פה בשאלה מעולם הגיאומטריה, ששואלת מה לא ייתכן בנוגע למשולש שווה שוקיים. אז כדי למצוא מה לא ייתכן, אנחנו ניגש לכל תשובה, ננסו להוכיח האם היא כן תיתכן, ואז אם היא כן תיתכן, התשובה הזו נפסלת. אז דיברו על משולש שווה שוקיים, תשובה ראשונה, בואו נסתכל, משולש ישר זווית, משולש כהה זווית, אז משולש כהה זווית, אנחנו יכולים לצייר משולש כזה, ולצורך העניין להגיד שזווית הראש שלו היא 120, זו זווית כהה, ואם ככה, יתר הזוויות שלו, על סמך המשפט של סכום הזוויות במשולש 180, אז 180 פחות 120, חלקי 2, בואו נבדוק אם זה יכול להיות הזווית, הזוויות הבסיס, אז 180 פחות 120 זה 60, לחלקי 2 זה 30. אז אם ככה, זה משולש שאנחנו רואים אותו הרבה פעמים, כל זווית בסיס שלו שווה ל-30, זווית הראש היא 120, והצלחנו להוכיח שיש משולש שווה שוקיים כהה זווית. אז בגלל שהצלחנו להוכיח המשפט ייתכן, תשובה נפסלת. בואו נסתכל על תשובה 2, המשולש ישר זווית. אז במשולשים ישרי זווית שווה שוקיים, בואו נראה אם מישהו כבר הצליח לחשוב באיזה משולש מדובר, נסרטט אותו, נעשה אותו משולש ישר זווית, ששני הניצבים שלו הם השוקיים השוות, וזה משולש ישר זווית שווה שוקיים. איזה משולש זה? משולש כסף כמובן, אם זווית אחת היא 90, כלומר זווית ישרה, אז כל אחת מזוויות הבסיס של המשולש והשוקיים הזה תהיה 45 מעלות. האם יש משולש ושוקיים ישר זווית? כן, ולכן התשובה נפסלת, היא הגיונית. אוקיי, בואו נסתכל על תשובה 3. כל זוויות המשולש חדות. אוקיי, אז בואו נחפש משולש שווה שוקיים שכל הזוויות בו חדות. אנחנו יכולים לסרטט איזשהו משולש, נעשה אותו בעל זוויות חדות, ונניח שזווית הראש שלו תהיה 80, זו זווית חדה, ועל סמך סכום הזוויות במשולש, 180 פחות 80, לחלק ל-2, ככה נגיע לחישוב זוויות הבסיס, כמובן אנחנו נסים להוכיח שיש משולש ושוקיים כזה. אז 180 פחות 80 זה 100, חלקי 2 זה 50. זאת אומרת שכעת יצרנו משולש, שזוויותיו הן 50, 80 ו-50, כל הזוויות שלו חדות, והוא שווה שוקיים. לכן גם התשובה הזאת הגיונית ונפסלת. אז התשובה היא 4, כי כל אחת מאפשרויות הנ"ל תיתכן.